יאללה. אוקיי, חזרנו. טוב, חזר. אז עכשיו זה הקשר החוצני, אם תרצה. כן, למה לא? אה, בכל זאת אז אנחנו אני פודקאסט מקוצרים. כן, אז בעצם בוא אני אגיד בצורה כנה, קודם כל, אני חוויתי חוויות אמיתיות, יש לי עדים, לא לקחנו סמים, פשוט היינו שם באמת, ויש לי את החוויות האלה מאז שנת 2017, למדתי איזשהו פרוטוקול זימון, אחר כך גם התחברתי לפרוטוקול של סטיבן גריר, שזה אותו דבר שהייתי עושה גם ככה, במסלול שלי שחקרתי וחיפשתי וקיבלתי גם מסרים בחלומות, ואז התחלתי לעסוק בזה, אמ, התחלתי לחפש על חוצנים, כן? זה לא היה משהו שהיה מתוכנן, זה פשוט בא אליי בחלומות באיזושהי תקופה, לא משנה, אבל כשזה התממש והתחלתי לצאת לשטח התחלתי לחבר בין הדברים שלא נראו לי בארכיאולוגיה, ואז גם חקרתי את העניין של כל הטכנולוגיה התודעתית של סוכני CIA וכאלה, מגיעים לדברים האלה בסופו של דבר. אז שמעתי על ג'ו גם מקמונגו. כן, גם אני שאני שנה ב' באופולוגיה, עובד על התואר הראשון שלי, BA, שמעתי על ג'ו מקמונגול, על ראייה מרחוק, איכשהו כל הנושא הזה קשור לחוצנים. אני עדיין חייב להגיד לך שאני לא ב100% יודע להבין למה זה קשור אחד לשני, אבל זה קשור אחד לשני. גם הראייה מרחוק זה תוכנית סטארגט של ה-CIA, שהשתמשו באנשים שהם סייקיק, שיש להם יכולת לשגר את התודעה שלהם למקומות אחרים, כדי לראות דברים שנמצאים במקומות האלה, למרות שהם לא שם פיזית. זה הוכח כמשהו שהוא מדעי לחלוטין, בדקו אותם, עשו עליהם ניסויים, יש לאנשים יכולות לעשות את זה. לטענת הרבה אנשים, לכולנו יש את היכולת הזו, פשוט אנחנו צריכים להתאמן בה ולפתח אותה. יש אנשים שטובים בה יותר מאחרים. אחד המפורסמים זה ג'ו מקמונגול, שהוא רואה לרחוק, יש עליו מלא חומר באינטרנט, ראיונות איתו, בכל הפודקאסטים הוא קיבל עיטורים מהצבא, מהמדינה, על העזרה שלו לביטחון לאומי, ובאחד מהמשימות שלו, זה השקופית שאת מראה לנו, הוא קיבל קורדינטות, והוא היה צריך לשגר את הראייה מרחוק שלו לשם, את התודעה שלו לשם, ומה שהוא ראה זה את מאדים לפני 1,000,000 שנה, או משהו כזה, הוא לא ידע שלשם הוא הולך, והוא ראה שם פירמידות וחוצנים שמחכים וצריכים עזרה, שיפנו אותם אחרי קטסטרופה. אני צודק? כן, כן, בדיוק. זה הסיפור. אוקיי. ואני הגעתי למידע הזה גם כן כמוך, תוך כדי מחקר העניין, והסונדה וייקינג 1, אני חושבת בתחילת שנות ה-80 או סוף 70, צילם את התמונות האלה. עכשיו, ג'ו מקמונגול, הם מקבלים את זה עיוור, הם לא יודעים מה הקורדינט, הנון צדיק, רק מקבלים נון צדיק ושולחים לשם. והוא ראה מה שאתה אומר, עם דומה לנו, אבל יותר שונה, גבוה. יותר גבוה, והיו להם פירמידות יפות, ושהם היו צריכים עזרה, ושבסוף הם גם יצאו משם, ובאו לכוכב קרוב, שהיה בו בלגן קלימטי, בלגן באמת מבחינת האקלים שלו, והם היו צריכים לסדר אותו קצת, כדי לבוא אחר כך, וזה הפך להיות הבית המשני שלהם. הוא סיפר כזה סיפור, הוא לא ידע שהתודעה שלו, הוא ידע בדיעבד, שהוא נשלח בדיוק לאתר הזה שנקרא סידוניה, על גבי מאדים. ומה יש בסידוניה? יש פנים, בגודל של לא יודעת כמה מיילס, כן? שזה נקרא בצד שמאל, שנקרא הפנים על מאדים, הנה. שזה ברור שזה פנים, שבהתחלה הווייקינג צילם, כל העולם ראה, ועם הזמן התחילו לטשטש אותו. ובצד ימין יש מבנה פירמידלי עם 5 צלעות. יש עוד מלא מבנים, יש אפילו תעלות תת-קרקעיות שרואים אותם, כן? אז אני שואלת את עצמי, וואלה, אולי יש קשר בין העם העתיק הזה שהיה שם, לאלה שאחר כך באו אני לא יודעת, זה ספקולציה, כן? אבל אי אפשר להימנע מהספקולציה ברור. הזאת. וגם עם הסיפור הבא, שאנחנו מתחילים להסתכל על הכתובות העתיקות, ומה מספרים לנו העמים העתיקים? גם המצרים,
וגם המסופוטמים. כולם מספרים, כמו שאמרתי, סיפור על אלים מייסדים ואלים משקמים. אז פה בתמונה אתם רואים מה שנקרא סלע פלרמו. פלרמו זה בסיציליה, כן? שזה אוקיי. במוזיאון שם. הסלע הזה נמצא כמובן במצרים, וכאן תגדיל טיפה את התמונה של המצגת, יש פה סיפור אמ, למטה, לא משנה, שיראו את הכתוביות למעלה, כאילו התכוונתי. כן, יותר למעלה, איפה שכתבתי, כן, הכותרות. אבן פלרמו מספרת, קוראים לזה רשימת המלכים הקדם מבול, לא כתוב קדם מבול, אבל רשימת המלכים העתיקים מתקופת הזפ-טפי. זפ-טפי במצרית זה ראש הזמן, ראש כמו ראש השנה, ראש הזמן, זה תחילת הזמן. כי הם מתחילים לספור את הזמן מזפ-טפי. וזפ-טפי זה משהו שקורה לפני המבול, ושמה יש רשימה של מלכים שהם היו חצי אלים, כי הם היו כולם חצי דם אנושי וחצי דם של האלים, והם היו הסוגדים והעוקבים של האל הורוס, וקראו להם השמסו חור. שמסו חור, עובדים של הורוס. המלכים האלה חיו הרבה מאוד שנים, הם היו חצי אלים, ואז יש את ההפסקה, יש כביכול את הקטסטרופה או את המבול, זה כן מופיע, גם במקדש דנדרה יש שם, הם לא רוצים להתייחס לזה, אבל יש ממש את הסימנים של הים, של המים הרבים, שאנחנו יודעים מה זה הסימן אפשר של לראות משהו מים. מזה פה? את יכולה להגיד לי איפה להצביע כדי לראות לא, נגיד... לא על הסלע הזה, הסלע הזה זה רשימת המלכים, אבל הרשימה נגמרת במלך שהוא מוכר על ידי האקדמיה, שאנחנו יודעים שהוא היה קיים, ואז בתקופה שלו הכל מאוד פרימיטיבי, כן? קוראים לו נער מר. אז זה שזה נגמר במלך שאנחנו כן מאמתים, בעיניי זה כן מייחס איזושהי אמינות לרשימה הזאת, כן? אבל האקדמיה אומרת, מה פתאום? זה אגדה. זה אגדה. אגדה עד נער מר. כשמגיע נער מר, אז אנחנו מאמינים שנער מר היה, כי מצאו עוד כתובות של נער מר. מה זה? עכשיו, זה הפפירוס מטורין, שמספר על אותו סיפור. רשימת מלכים, שהאלים ליוו אותם, שהם עזרו גם לבנות מחדש אחרי מהפך גדול, כן? ושאלה היו המייסדים של זפ-טפי, שתחילת הזמן, האלים, עזרו להם לבנות, והם היו דם אצילי של האלים, כן? דרך אגב, מזה גם ברעיון של האצילות, שהאצילות המצרית, זה לא חברה שאומרים, האישה הייתה זה מטריארכלית, לא, זה חברה פטריארכלית, זה חברה כמו כל החברות, הגבר הוא השולט, אבל הם לא העיזו לשבור כמה חוקים, שזה לשמור על הדם המלכותי גם מצד האימא. לכן הם היו מתחתנים עם חצי החיות, הפרעונים. והקטע שלהם עם הדם היה כל כך פסיכי, הם לא היו משחררים את זה. למה? כי הם היו באמת מאמינים שהמלכים הראשונים נשאו את דמם של האלים. אז אי אפשר לאבד את את הקשר יכולה הגנטי הזה. להסביר נגיד מה אנחנו רואים פה בציורים האלה? מי זה מי פה? אני רואה את זה מאוד בקטן כרגע, אבל מה שרואים פה זו האלה מעט. זה כאילו תהליך, פה יש תהליך של מוות או יציאה מהגוף של מישהו שהוא בא, חוצה את הנהר. כן, זה פפירוס שיש בו גם את סיפורי זפ-טפי וגם סיפורים של מה קורה באפטר לייף, כן? שהם מאמינים שאנחנו עוברים כל מיני שלבים נגיד, את רואה את זה? ושוקלים מה את זה הדבר הלב. הזה? זה סירה? זו הסירה, כן, זו הסירה. ובצד ימין אתה רואה את האלה מעט, שזה, דרך אגב, מעט באלף, אמת. והיא אלת האמת. די, אותה מילה מדהים. בדיוק.
מעט היא האלה שמייצגת את האמת ואת החוק האוניברסלי, החוקים שזה זו המציאות האלה? כאילו האוניברסלית. השלוש, זו אותה אישה בעצם, לא, לא, השלוש? לא, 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 תקטין, יותר למעלה. זאתי שיש לה נוצה על הראש. פה אנחנו רואים גם את הנוודים שבאו לתוך מצרים. מעט יש לה נוצה על הראש. אוקיי, אני לא רואה כל כך טוב את הפרט הזה. זה פפילוס ענק, כן? יש לו כמה חלקים. אני אוקיי, הבאתי את זה רק כדוגמה של כמה חלקים. אוקיי. אבל ז אבל כשמדברים על מקורות לסיפור המלכים הקדומים שיש להם את דמם של האלים, יש את זה גם באבן פלרמו וגם בפפירוס מטורין, שהראיתי דוגמית שלו. מה זה? ויש את זה גם בטקסטים המסופוטמיים. מסופוטמיה, אמ, אזור עיראק, איראן של היום, מאיפה שהיו אנונקים! הממלכות. אנחנו מגיעים אה? לאנונקים? כן, מה לעשות, האנונקים. אז אתה לא יכול למה? לעשות תואר כי ראשון ביופולוגיה בלי לדבר על האנונקי. תקשיב, היום משתוללים עם האנונקיס, אני לא משתוללת עם זה, אני רואה את זה כמו שכתוב, כמו שזה. אז מה כתוב וכאן פה? מה אנחנו רואים? זה אבן שנקראת על שם ולד בלונדל, שנמצאת במוזיאון האשמונאי באוקספורד. זה רשימת מלכים במסופוטמיה, עם אותו סיפור בדיוק. שהאלים באו ונתנו את הדם שלהם, האנונקיס נתנו את הדם לבני אדם, ויצרו מלוכה, זה כתבי עתדות, כן? שפה אכדית. השומרים, יש שפה אכדית, הכתב עתדות בא מהם, ואז הכתב העתדות, זה נראה כמו עתד, כן? ירד, אבל רגע, חכה, כן? הכתב הזה ירד גם לממלכות הבאות, אכד, אשור, השפה האכדית היא שונה מהשפה השומרית, אבל הסיפורים התגלגלו מממלכה לממלכה. אנו זה שמיים. האנונקי, אלה שירדו מהשמיים או באו מהשמיים או בני השמיים, כי זה שם האל של השמיים זה אנו, כן? והבנים שלו Mm. אנליל, אנקי וכל מיני אחרים, ויש שם פנתיאון של אלים ואלות, וזה נכון שיש את הסיפור שהם יצרו גזע, היה להם איזה גזע אחר שבאו כעבדים שלהם, ואז הם יצרו גזע אחר יחד שלנו, של בני אדם. באיזשהו שלב נמאס להם מבני אדם, רצו להביא את המבול, אבל אז אחד מהאלים האנונקים, אנקי, אמר, אני לא רוצה להרוג אותם, אני אוהב אותם, אני אוהב את בני אדם, ואז הוא זה שבדיוק בא לנינורסג או אוטנפישטים, שזה הנוח שלהם, כן? שאנחנו רואים את זה גם בטקסט של גילגמש, ואומר, תבנה את הסירה שתציל חיים, תציל זהו. עכשיו, ויכול להיות אני שהאנקי הזה זה אנוכי, אדוני אלוהיך? יכול, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל אנקי הוא האל האנונקי שחס על בני האדם והציל את האנושות, בגלל שהוא בנה, הוא עזר וזה זה לא התיאוריה של זכריה סטיצ'ן, זה הטקסטים זה האקדמיים, כתוב, זה זה המיתוסים, כתוב, כן, כן, עזוב את זכריה זה סיטצ'ין, כתוב. זה הסיפור, זה כתוב. מדהים. האצולה וזה, מה אנחנו ירדה רואים פה? מהשמיים. האצולה, זה האל האנונקי. עכשיו, יכול להיות, ספקולציה, שהמילה אנונקי הפכה לענק בעברית, ענקים, כן? כי תיארו אותם, כמו שרואים בציור, יותר גדולים מאיתנו, כן? ענקיים, אבל שהם ממש נתנו את דמם, ואפילו אחת האלות נשאה את העובר האנושי הראשון, השתילו לה, כאילו יש כזה סיפור, כן? זה סיפור השתילו לה, במיתולוגיה השומרית? כן, כן, שאחת האלות הסכימה גם לשאת בתוכה את העוברים הראשונים של בני האדם, כן? עכשיו, כאן אתם רואים תמונה שמבחינתי מדברת, רואים את האנונקיס, שותלים או יוצרים את עץ החיים. מאיפה התמונה הזאת? מה אנחנו רואים? מאיפה היא? זה מה מ... זה? זה, זה מהתבליטים המסופוטמיים, שני אלים אנונקים שמברכים על הצמח הזה, כן? זה נמצא איפשהו באיזה הצ... מוזיאון, התגלית הזה?
אני לא יודעת בדיוק באיזה כן, היום זה במוזיאון או בגרמניה או באנגליה, אני לא זוכרת איפה הוא נמצא. אוקיי. לצערנו, הרבה מאוד מהתבליטים שהיו קיימים עוד בעיראק, בזזו אותם בתקופת מלחמת עיראק, האמריקאים בזזו, העיראקים בזזו, איבדנו מלא דברים, שלא יודעים, אולי היום בקולקציות אישיות פרטיות, אבל אני לוקחת את הסיפור הזה של עץ החיים, שזה גם הסיפור, דרך אגב, הסיפור של אדם וחווה, יש לו גם בסיס מסופוטמי, כן? אדם זה השם של אדם הקדמון, אצל המסופוטמים, בטקסטים האלה. האדם הם הראשון, אני יצרו, לא יודע מה גדול. אדם הראשון, כן. כן, כן, מהיהדות. האדם הראשון. והסיפור של הצלע, שחווה יצאה מצלע, כן, בא משם, דרך אגב. גם השומרים? וזה לא היה, כן, וזה לא היה בדיוק צלע, זה היה מהצד, כאילו חצי ממנו, שזה הגיוני, קוטב זכרי, קוטב נקבי, חצי חצי, כן? אחר כך הפכו את זה לצלע, ואז צלע זה משהו קטן, אז האישה פחות חשובה, אז צלע כן, גם האדם. מה אם אלוהים הוא יצור רוחני שבורא, אז מה הוא צריך לעשות ניתוח לאדם ולהוציא ממנו משהו כדי ליצור את האישה? יכול פשוט להגיד ותהי אישה. במקום זה הוא עושה דרך משהו אגב, שנגרע מטיפול גנטי. בסדר, גם אם תלך ספקולציות קשוח, לפרדס, סטיה, זה פודקאסט שנקרא זה חייזרים, אח שלי, בואי נשתגע. מה אכפת בסדר, לנו? אז בוא נשתגע, אז גם אם תלך לפרדס, פשט רמז רש וסוד, תגיד שבבראשית א', כתוב יצר אותם זכר ונקבה, יצר אותם בו זמנית. ואז בא פרק ב', ואז יש את סיפור הסצלה. אז כאילו הפרק נכון. ב' מושתל מהסיפורים המסופוטמיים עם סיבוב, כן? כי זה שם לא היה בדיוק צלע, היה צד, אבל פה רואים שהם מברכים איזשהו עץ עץ. שמייצג את החיים, ויותר למטה בתמונה הבאה, יש משהו קוריוז, שהאלים האנונקים מופיעים תמיד עם הפיין קון, עם העץ טרובל ביד. והם באים עם העץ טרובל הזה, ומברכים עם העץ טרובל הזה, נראה כמו נותנים ברכה כל הזמן עם העץ טרובל. והעץ טרובל זה גם סמל שרואים בכל העולם. גם בוותיקן, יש עץ טרובל ענק בוותיקן, ובהרבה כנסיות, וכאן האנונקי שמייצגים אותו עם פני ציפור, כי הם היו עפים לפי הסיפורים, הוא משתיל את העץ טרובל לעץ החיים. עץ החיים. והאספקולציה שלי אומרת, משתיל תודעה לחי. כי כי האקסטרובל הזה העץ מסמל טרובל את הפניאל בלנד. את הפיניאל גלנד. כי איפה הפיניאל גלנד, שמייצרת DMT, שזה המולקולה האלוהית, שאפשר להתחבר אליה בחלומות, או באיוואסקה, או ב-DMT, ואז לראות את היקום ואת החוצנים ואת הכל. סבבה, בוא נגיד מילה רגע על הפיניאל, משהו מדעי. הפיניאל, שיש לה צורה של פיין, של עץ טרובל, קטנה מאוד, כן? היא נמצאת במרכז המוח. היא יוצרת את המלטונין, שזה הורמון שעובד ונותן לנו שינה טובה כשנהיה חושך, ועובד עם האור. העיניים קולטות אור היום, לכן חשוב לקלוט אור יום בעיניים, כן? ואז ישנים טוב, כי האור הוא גורם לו ליצור את המלטונין, אבל הוא גם יוצר לבד את ה-DMT. אנחנו לא שותים DMT, אנחנו שותים חומר טבעי, צמח שעוזר לבלוטה ליצור DMT. ו-DMT, שנקראת היום מולקולת הרוח, בעקבות ריצ'רד סטרסמן, שעשה מחקר על זה 6 שנים, כן? מסתבר שזה משהו שהעתיקים הכירו, כן? משהו שמביא חלומות צלולים, מביא מצבי תודעה מורחבים, שרואים מציאות בתוך המציאות, ואי אפשר לקרוא לזה הלוסינציה, כי זה לא הלוסינציה. רואים דברים שאפשר גם אני עוד למדוד אף פעם לא ולהוכיח. ניסיתי, אני אנסה מתישהו, אז אני לא יודע, אבל אני יודע שאת ניסית. אז איך זה כאן באמת? בברזיל זה חוקי, לא רק שזה חוקי, זה מפוקח, זה נעשה, זה נקרא מורשת לאומית, זה מורשת תרבות לאומית, וזה מורשת אינדיאנית. והאינדיאנים, כמה שבטים משתמשים בזה כבר אלפי שנים, כדי
לשפר את התקשורת שלהם עם הטבע, כדי לגלות מתי שמניזם, כן? מתי ירד גשם, והם יודעים, הם יודעים דברים, לגלות את ה-properties של צמחים, סגולות של צמחים, והם ממש טוענים שהצמח מדבר אליהם ואומר מה הסגולה שלו, ואני מאמינה לאינדיאני, כי אין נכון, להם... איך היו מגלים? הרי ayahuasca זה שורש של עץ, וזה משהו, שני צמחים שכביכול לא קשורים אחד איוואסקה לשני זה בכלל. משקה, כן, איוואסקה, המילה עצמה זה קצ'ואה, זה בא מהאינדיאנים הפרואנים, הנייטיבס מפרו, שזה נקרא the soul vine, כן? גפן הרוחות, זה המשמעות, גפן הרוחות. אז זה שני צמחים, הנקבה, שזה השקרונה, זה עלים מאוד יפים, שדרך אגב בעלי חיים גם אוכלים אותם, לנקות את מערכת העיכול, ויש סרטון ב-BBC שמראה ג'גואר אוכל עלה, ואיך האישונים שלו מתרחבים, והם טוענים שהבעל חיים אוכל את זה כדי לחדד את החושים שלו בציד, ולהכיר בצפייה לרחוק את הטריטוריה שלו לפני שהוא הולך אליה, שזה וואו, amazing. עכשיו, זה מדהים. הנקבה שיש לה את החומר הפעיל, שהוא בכמות מזערית, אבל הוא מפעיל את הבלוטה שלנו עם חומר שהוא טבעי לבלוטה, כי הבלוטה גם יוצרת את זה באופן טבעי. אבל מחתנים את זה עם צמח זכר, שקוראים לו מדירי, שזה מטפס. למה? כי הצמח הנקבה, הג'גואר אוכל אותו, הוא מעכל אותו, בני אדם לא יכולים לעכל אותו. אתה לא מקבל כלום מזה. אז אני שאלתי את האינדיאני, איך אתם גיליתם מיהו הבעל של הנקבה הזאת, שמתחתן איתה ומאפשר לבני אדם לקבל את ההטבות, את הניקוי מערכות, את הצלילות שהג'גואר מקבל. איך גיליתם את זה? יש 158 מיליוני מיני צמחים, מינים באמזונס. איך גיליתם? את איך השילוב. לחתן אותה? אתם לא כימיקלים. מה התשובה של האינדיאני? מה? היא אמרה לנו. היא אמרה לנו. מי זה הצמח היא? אמר לנו. הנקבה. השקרונה אוקיי, אמרה לו, הזכר שלי שיאפשר לך לעכל אותי הוא שם. הנה. וואו, זה שמניזם מדהים. פר אקסלנס, טוב, ואנשים שלא מאמינים וחושבים שזה רק בלה בלה בלה, אני נולדתי פה, כן? ואני ביקרתי הרבה פעמים פה, וכן שתיתי את המשקה, זה לא סם, זה לא ממכר, אין מזה נסיגה, ההפך, זה מנקה את המערכות. יש פרופסור מאוניברסיטה העברית, שכתב על זה ספרים מדהימים, מי? בני שנון קוראים לו, דוקטור בני בן שנון. שנון, שמעתי עליו, פסיכולוג כן. קוגניטיבי, אוניברסיטה העברית, כתב מאמר מדהים על פסיכדלים בתנ"ך, כי הוא עשה ניסוי עם צמח מקומי גם בארץ, וראה שיש לזה אותו אפקט, הוא בעצמו שתה, והוא פתח פה קליניקה לריפוי, בברזיל? מה את אומרת? כן? כן, הוא משתף פעולה פה עם רופאים שמטפלים עם איוואסקה, מטפלים בהתמכרויות, בדיוק, של כן. סמים כימיים, התמכרויות לאלכוהול, דברים קשים. איוואסקה זה לא סם, זה לא נכון. ממכר, ממש לא. טוב, יש לי הפתעה אבל קטנה בשבילך. כאן עושים את זה מאוד מפוקח ומאוד יש מכובד. יש לי הפתעה קטנה בשבילך. אוקיי. תסתכלי. אז קודם כל, במצגת המדהימה שלך, יש לנו את האלים האנונקים שנותנים את האצטרובל לעץ החיים, האצטרובל זה הידע, אבל יש עוד ואולי דבר זה התודעה, כן, כן. יש עוד דבר שמחזיקים, את רואה את הדבר הזה? מהמם, מהמם. נכון? שגם אנחנו רואים אותו, תמיד. רגע, שנייה, אנחנו רואים אותו גם פה, גם פה הוא מחזיק מהמם. את זה, מהמם. ויש תבליטים במקומות שונים בעולם עם הדבר הזה. מה זה? את יודעת מה זה? יש לזה מלא פירושים, לא יודעים. זה אוקיי, אז יכול תראי, להיות סל אז של עכשיו זרעים, זה יכול להיות, אז נו, עכשיו ההפתעה שלי אלייך. רגע, תסתכלי. אני אספר סיפור רקע. אני, אפרופו חוצנים, כן? המסע שלי עם החוצנים התחיל בכתבה הראשונה שלי במאקו על הנושא. הכתבה הזו
הובילה לזה שפנו אליי כל מיני חבר'ה ממופון, והתחלתי להכיר את כל האנשים בארץ שעוסקים בדבר. דני יעקבי היה הרעיון הראשון שלי, הוא רוצה לספר את הסיפור שלו, והוא נתן לי אבן שכביכול נמצאה במעגן נחיתה, ולמחרת טסתי לפסטיבל חזרתי לארץ, סליחה, חזרתי מהארץ, הייתי בחופשה בארץ, ראיינתי דני יעקבי, קיבלתי את האבן, טסתי, זה היה חופשת פסח, טסתי חזרה לארצות הברית, טסתי מיד לפסטיבל בטקסס שנקרא קונפלואנס, שלא ידעתי האמת לקראת מה אני הולך, קניתי כרטיסים די באינטואיציה כזה, כבר באתי למכור אותם, וקיבלתי דאונלוד מהיקום, לא, באתי למכור אותם אונליין, כי אמרתי, מה, אני אשאר בארץ עוד שבוע, והדאונלוד אמר לי, אתה הולך לפסטיבל, אתה הולך. עכשיו, אני כבר מכיר את הקול הפנימי הזה, או לא פנימי, לא יודע מאיפה הוא בא, וכשהוא מדבר איתי ככה, בכזה צורה, אני לא מתווכח. אז במקום, מכרתי לכרטיס של הבת זוג שלי, שלא היה לקוח, לא רצתה לבוא, בכלל לא ידע מה זה, ואני הלכתי, והפסטיבל הזה קראו לי דברים מטורפים, ובין השאר, נפלתי על הדבר הבא. היה שם בחור עם אוהל, בצד, לא עושה רעש, רק אנשים סיפרו לי עליו, הייתי צריך למצוא אותו, הוא לא מכר שום דבר, הוא פשוט היה שם, אוקיי? ונכנסתי לאוהל, וזה מה שראיתי. איפה זה? אני במתח. לא. הנה, הנה זה. תראי. את רואה על מה הוא מצביע? רואה את זה? רואה לוח כזה, לוח. זה מה שהראינו עכשיו. וואלה. זה. עכשיו, תסתכלי על התבליטים שיש שם, וסתכלי שהוא מאיר על זה באור, יש לזה, זה זורח UV, אוקיי? עכשיו, זה נמצא, מדהים. בחפירות, זה שוקל הדבר הזה, זה 20 קילו? אני החזקתי את זה. זה אני מצלם. בואי נראה את כל הוידאו, ואחרי זה נדבר על זה. כאלה. כן, בואי נראה את הוידאו, ואחרי זה אני אספר לך את הסיפור של זה. Stop. These are amazing. I know. I mean, wow. Stop. And you're still on ask questions, Greg, but I don't right? even have Ask. the right question. Greg, to ask. can I know, you- I feel the same Do you mind way. showing these inside? Yeah. Oh, which is amazing. Did you take a picture of that? I can put my phone in. Yeah, when you're done. Yeah. I love these. Ready? Eggs. Look at that. Oh my goodness. Look at these. Those Grace. And look, they with UV light. And they're really heavy. They're so heavy. Really heavy. Do you have any idea what this is for? What is it? It's Magic Kit. Magic. Magic Kit. Magic Kit. Magic It really Kit. is magic. It Do you is know a magic- which star system? Like where it is from? I believe this one was imported from Egypt. From Egypt. From Egypt, yeah. This has been one of the tools that were moved from Egypt to South America. Oh, you mean mini- עוד אחד, רואה? הנה עוד אחד. שניים. זה נראה כמו משקולות כאלה. thousands of years ago? But who made those? Yeah, like these are look like grays, right? They're not grays, they're seraphim. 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 Angels. The angels, the seraphim. So this. הוא לא יודע. You'd be right. תראי עכשיו את הגולגלות קריסטל, תראי מה מצויר עליהם. A lot of them are bioluminescent Yeah. all the way through. This one's probably the most impressive. Oh, Amber Alert. Oh, this one. That one at the bottom. Oh, תראי את yes. זה. תראי מה את רואה פה? רואה את זה? אנונקי. תראי רגע, תכף תראי מה הוא מחזיק ביד. זה בדיוק האלה האנונקי שהראיתי לך. הנה עם הקורן, והנה התיק. So much. I'm going to go and see my friends, but we'll come back. עכשיו, הגולגולת אוקיי. הזאת היא לא גדולה. No present, sorry. אוקיי, זהו. עכשיו, תראי, זה פסיכי, הדבר הזה, אוקיי? עכשיו, זה הכל נמצא בחפירות ארכיאולוגיות. בואו אני אראה לך איפה. הנה, תסתכלי. במקום שנקרא טולה הידלגו, אוקיי, במקסיקו. תראי איך זה נראה.
הנה, תראי. קוראים לאתר טולה הידלגו? לא להידלגו. When they started digging this portal out of the ground, I was really תראי איזה דברים, on both sides of the world. תראי מה יש לו Where פה there's בחדר. pyramid. תראי מה יש לו פה בחדר, זה מטורף. עכשיו, מה הקטע? שנייה, רגע, אספר לך מה הסיפור של הדבר הזה, אוקיי? זה חפצי אומנות הכל כביכול, כן? אנחנו לא יודעים אם זה אמיתי או לא. אבל הם נמצאים בחפירות ארכיאולוגיות במקסיקו, בכל מיני מקומות. יש שם גולגלות קריסטל, יש שם חפצי אומנות, יש שם כל מיני דברים, כמו שהבן אדם הזה שאומר לי, יש את התיקים האלה, יש את הקונס, יש את האצטורבל עצמו, שאפשר ממש דברים מטורפים. כשאתה עומד בנוכחות של זה, זה נראה, קודם כל זה מסיבי ברמות, זה שוקל כל דבר טון, יש על זה UV, יש על זה לא זאת אומרת, אם זה מזויף, אני רוצה לפגוש את האנשים שעושים את זה, לראות איך הם עושים את זה וללחוץ להם את היד. כי זה, וגם לא רק שהם עושים את זה, הם גם אחרי זה הולכים, חופרים באדמה בהידלגו במקומות מטורפים, קוברים את זה שם, עם דברים אדירים ששוקלים מאות, יש שם סרקופגים, יש שם פורטלים כאלה, וזה הכל, זה שוקל מאות קילוגרמים, זאת אומרת, אי אפשר בכלל להזיז את זה, אי אפשר למכור את זה לזה תייר ב$100, אוקיי? אבל ממשלת מקסיקו, עכשיו להוציא חפירות ארכיאולוגיות לארצות הברית, מה שאני ראיתי לך זה היה בטקסס, כדי להעביר את זה לארצות הברית, אם זה משהו ארכיאולוגי, זה לא חוקי. אז איך הם עושים את זה? ממשלת מקסיקו אומרת, כל מה שיש עליו תבליטים חייזריים, אם תסתכלי, אני אראה לך שוב, אפשר לראות שממש יש תבליטים חייזריים על הדבר הזה. אם נגיד נלך פה למה שהוא מראה, כן, ראינו את זה. בפנים. את יכולה לראות ממש, הנה, סתכלי, את רואה? כן. הנה, זה ממש האפורים עם הראש הזה, את יודעת, זה כל נראה גם כמו איזה יצור ימי כזה, או... כן, נכון. וכל מה שיש עליו תבליטים כאלה, מבחינת ממשלת מקסיקו, זה מלכודת תיירים וזה זיוף. אוקיי? אבל אני יכול להגיד לך שכשאני הייתי בנוכחות הדברים האלה, יש להם אנרגיה פסיכית, לגולגלות קריסטל האלה, יש אנרגיה מטורפת. הנה, אני חושב, הנה, תסתכלי, הנה האצטורבל, את רואה? זה האצטורבל, יש לו כמה כאלה. ופה אפשר לראות את התבליטים, התחריטים האלה, לא ברור איך הם נעשו, הם מדהימים. כנראה לייזר או משהו. אז, ובסרטון מקודם הראיתי לך, יש כמה קניינים, מסתבר, שזה אחד הגדולים מהם, שהוא עכשיו היה בפודקאסט, והוא עשה עבודת תיארוך, הוא נתן לתארך את הריזן, את השרף שיש בתוך החפצי אומנות האלה, ויצא 40,000 שנה, 50,000 שנה, דברים מטורפים. על פי מה? על פי השרף? כן, יש, כי את יודעת, זה חומר שהוא לא אורגני, אי אפשר לעשות לו קרבון דייטינג. נכון. אבל יש מין דבק כזה, בתוך החפצים האלה, ואת הדבק הזה הם נתנו לתיארוך, ובפודקאסט שהוא פרסם, זה aliencarvings.com, אני אשים את זה, מי שרוצה לראות את האתר שלו, הוא ראה תוצאות של בדיקות של אוניברסיטה, שזה 40,000 שנה, 50,000 שנה. אוקיי? יש גם חפצים כאלה, שהם מצאו, שיש להם פתאום חשמל בפנים, יש להם כל מיני חלקים, אתה שם חלק אחד לשני, פתאום כל הדבר נהיה מואר, והם לא מבינים איך. מה שאז שלחתי לך, זוכרת, ואמרתי, זה נראה מזויף. באמת לעין, לא, זה נראה, טוב, זה לא הגיוני, אין מצב, כי כל העולם היה מדבר על זה, נכון? אבל למה כל העולם מדבר על זה? כי אם החפצים האמנות האלה הם עתיקים ואמיתיים, אז מה זה אומר? זה אומר שגם הנקוק צודק, זה הוכחה. זה אומר שביקרו אצלנו. נכון? או מבקרים אצלנו. שהתרבות העתיקה הזאת, תסתכלי, זה כל הזה, עכשיו יש שם לפעמים מוצאים חפצים עם מגן דוד, עם כל מיני, כאילו, אז זהו. אז אני הייתי, איך שהתגלגלתי לדבר הזה. תראה,
אני לא ראיתי, לא החזקתי ולא בדקתי, כן? ולא חסרים זיופים היום בעולם בדברים מהסוג הזה. אבל, וזה מפתיע אותי שיש לו את זה, והוא הצליח להביא את זה לארצות הברית איכשהו, זה כן, זה נהיה מפתיע אותי. זה נהיה סצנה, אוקיי? יש איזה 4-5 אנשים שהם נחשבים הקניינים הגדולים של הדבר הזה, הם משלמים לזה הרבה כסף, לא, את יודעת, אם זה באמת מה שזה, זה גרושים מה שהם משלמים, אבל הם משלמים $1,000 על הדברים האלה, שאתה יכול להגיד, אוקיי, מהמם. למקסיקנים זה שווה, כי בשביל המקסיקנים $1,000 זה משנה חיים. אז יכול להיות שהם יושבים באיזה סככה ומייצרים את זה. אבל זה יותר מדי. אגב, אני גם הייתי אצל הבן אדם הזה שפגשתי באוהל, קוראים לו גרג, נסעתי אליו לחווה לצלם פודקאסט, צילמתי את זה פשוט, אני כרגע לא מעלה חומרים באנגלית, אבל יש לי זה כבר ערוך. יש לו אין ספור חפצים כאלה שם, מאות. והם כבדים ומרשימים, והמחשבה שמישהו ישב בסככה כדי לייצר אותם, אגב, יש לו גם כמה מזויפים, ואת המזויפים האלה אתה רואה ישר שזה זיוף. אתה רואה שמישהו השקיע כמה שעות בלעשות משהו, ובסדר. הדברים האלה הם כל כך מדויקים, כל כך מדהימים, כבדים, מלאים באפר, חלקם שבורים בכל מיני מקומות. אני שאלתי את ChatGPT, יש לו קולקולת קריסטל, שישבנו בראיון איתה, ששוקלת 45 קילו. אוקיי? עם גם כן, סיורים ענקיים של חייזרים ואנונקי ומה לא. שאלתי את AI, כדי לייצר כזה דבר, איך אני יכול לייצר כזה דבר ששוקל 45 קילו, כמה זמן זה ייקח לי וכמה זה יעלה לי. זה ייקח בערך שנה, וזה יעלה בסביבות $50,000. הוא שילם $5,000 על הגולגולת הזאת. זה לא נראה לי סביר. לא זה נראה לי סביר. מעניין. כמה מקסיקנים ישבו שנה, כן? ייצרו אחת כזאת, ייקח להם שנה לייצר, אחרי זה הם צריכים ללכת לחפור, לגבול את זה באדמה, להביא את הבן אדם, להראות לו שחופרים את זה החוצה. זה לא סביר. לתיירים מוכרים משהו $100. זה אוקיי? מעניין. זה מעניין, כן, זה מעניין. אז זה עוד אחד, וזה גם משהו שבדיוק באותה צורה שבו אנחנו מדברים על למה המדע לא מוכן להכיר בפירמידות שהם היו של תרבות יותר עתיקה, זה בדיוק אותו דבר. זה בדיוק אותו דבר. זה עוד משהו שהוא קיים בעולם, שהוא תופעה, שהוא גלגלות קריסטל, עם כל מיני סימנים, עם טכנולוגיה עתיקה של אור פתאום, שמוצאים מתחת לאדמה, והמדע לא מוכן אפילו להסתכל על זה, לא מוכן אפילו לגעת בזה, לא מוכן אפילו לבדוק ולהגיד, הנה זה זיוף, הוכחנו לכם שזה זיוף. אף אחד לא מוכן להסתכל על זה. האנשים האלה שמתעסקים בזה, הם מהכסף של עצמם מנסים ממש בעמל רב למצוא אוניברסיטאות שיסכימו לבדוק את זה, הרוב אומרים להם, תעופו מפה, ושהם מצליחים, זה עולה להם ים בכסף, ואז באמת יוצאות תוצאות מטורפות. או שזה הכל אגדה, כמו כל מה שקשור לחייזרים. אתה אף פעם לא יכול לדעת מה אמיתי, מה לא. יכול להיות שהכל אז המצאה. זהו, אז לגבי זה, יש לי משהו להגיד, זה שבכל מקרה, אני לא מאמינה בדיסקלוז'ר, אני לא מאמינה שיתנו לנו שום מידע אמין בשום כיוון. אני מהממשלה. קראתי את הספר, הרשויות, וגם עכשיו שמדברים על זה, ויש במדיה, וארצות הברית מדברת על זה, אני אף פעם לא יודעת עד כמה המידע אמין. אני רק יודעת דבר אחד, את החוויה של עצמי. ואני גם יודעת את החוויה של אנשים שנראים לי אמינים, כי לא היה להם אינטרס לשקר, ואנשים קליברים, כן? אני מדברת על ג'יי אלן היינק, האסטרונום הראשון שקיבל את התפקיד של לחקור את התופעה של האב"מים בארצות הברית, וז'אק ואלה בעצמו, כן? שכתב על זה, וז'אק ואלה הוא גם אומר, לא ייתנו לנו מידע יציב ואמין. עכשיו לאחרונה היה בקולומביה הסיפור של הבוגה ספיר, הספירה של בוגה. גם, מה אנחנו יודעים על זה? כלום. זה מסווג. ברגע עכשיו, אני בגלל זה לא מבזבז את הזמן שלי עם מידע ועם חפצים. יותר מעניין אותי איך זה שאני יוצאת לשטח, חושבת על תודעה גבוהה יותר, מזמנת אותם, ואז רואים תופעות שאפילו חבר אסטרונום, שאני לא אגיד את שמו, אמר לי, יכול להיות שזה לא אדם שעשה את זה, זה לא man-made, כן? אורבס, מופיעים אורבס.
אורבס. מעניין. עכשיו, אני, כדורי אור. יחד עם עוד אנשים, חווינו חוויות לא מן העולם הזה, על כדורי אור שמופיעים כמה מטרים ממך במשך סשן של זימון, כן? בארץ, במדבר, ליד אילת, ויש לי אוסף של חוויות, אוסף של עדים ואוסף של תמונות בואי, טוב, וגם... בואי נשים, נו, בואי נשקיע רגע, נשים את הסרטון שלך. איפה רגע, יש לי ערוץ ביוטיוב שדרך אגב מדבר על הפירמידות ועל ארכיאולוגיה לא מקובלת, אני יודעת. רגע, אני אם, נכנס עכשיו אם לערוץ תרצה, שלך, ואיך הוא הוא נקרא? נקרא תזכירי לי. הנסתר הנסתר המופלא. המופלא. אז רגע, שנייה, אני מוצא את דרך זה. אגב, גם באקוודור מצאו מנהרה תת-קרקעית שהיה איזה כומר שהיה אוסף את החפצים האלה, וכשהכומר מת העלימו הכל מהמוזיאון שלו, והיו שם חפצים מאוד מיוחדים, וזה רגע, שנייה, נקרא אני אעשה מערת ציפורי כן. השמן. הנה הערוץ המדהים שלך. אני ממליץ בחום לכל מי שמקשיב, תעופו לערוץ הזה מיד. סרטונים ברמה סופר גבוהה, סטיה, המעריכה, הסיפור, תודה הפרטים, רבה. פשוט מדהים, ברמה עולמית, הסרטונים האלה. יכול להתחרות עם כל ערוץ יוטיוב מהעולם, גם ברמת התוכן והפירוט והידע, וגם ברמת העריכה והעשייה, אז באמת כל הכבוד על זה. ואיפה פה הזה של האורבס שלך? בוא נראה, זה פלייליסט, בפלייליסט, אתם נכנסים מפגשים מהסוג למפגשים, החמישי. זהו, מפגשים מהסוג החמישי, הנה, בוא נראה. ויש לי, אני קיבלתי מתנה מצלמה מחברים מדהימים, אהה. בדיוק כשהייתי באמצע התקופה הזאת שהתחילה ביולי 2017, ואז כשהיה לי אפשרות לצלם אותם ולהסריט, הסרטתי, ולפעמים רואים באמת דברים שעושים פה תנועות מטורפות. מה את זה רוצה שאני האורבס, אראה? איזה בדיוק. סרטון להראות? איזה סרטון להראות? את זה הראשון? לא, השני והשלישי הם יותר קצרים, אוקיי. בזה בארוך יש גם כמה סצנות מדהימות, אבל זה 10 דקות, לא, אנחנו לא נראה 10 דקות עכשיו, לא, אבל... לך לפלייליסט. בפלייליסט כן. השני של... הנה, לא, למעלה. השני, אתה רואה, ספינות מההתחלה כבר חלל. אילת? כן. אז אני קראתי לזה ספינות חלל, היום אני לא קוראת כן. לזה ככה יותר, כי אני Orbs. יודעת שזה לא שיפס, זה לא ספינות, זה... אפילו קריס בלדסו מדבר על זה, וכשהקשבתי לו, דרך אגב, גם דיברתי איתו, והוא ראה את הסרטונים, אתה רואה שניים שהולכים במקביל לאט לאט. זה אורבס, זה ספרות של אור. הנה, זה מה שאנחנו קריס, רואים פה. ועוד אחד למעלה, עוד אחד יותר למעלה, מקביל אליו, שניים כן. שטסים במקביל. לא, פה, יותר קרוב. אתה רואה את כן? השני? שני אלה? לא, יותר למעלה, לידו, בצד ימין למעלה. זה. לא, כן, עם הלייזר אני מראה, אבל פספסת כן. אותו בהתחלה. כן, הנה זה. וואו. שניים, ועוד אחד למעלה, הם זזים במקביל. אני אומרת לוויין קטן, היום אני כבר לא חושבת שזה היה לוויין קטן, אני חושבת שזה היה מה גם זה אור. לוויין? משהו שיורד למטה, ברקע, רואים אותו, יורד למטה. מה זה? צריכים להסתכל על זה טוב במסך, מסך גדול, אתם תראו את התנועה ביחס לכוכבים שזה כן. זז. לא, אבל זה אתם רואים? כן, זה זה שתיים. ממש הם אורבס. התחילו די מקבילים אחד לשני, ואז הם נפרדו. כן. כן? וזה לא, לוויין לא נראה ככה, ומטוס לא נראה ככה, ומסוק לא נראה כן, ככה. לא, לוויין לא נראה ככה. לוויינים הולכים טיפה יותר מהר, מטורף. טיפה יותר קטנים. ראיתי את הלוויינים של אילון מאסק. והדברים האלה לא, זה... לפעמים, חכו, לפעמים הם גם מתנפחים, כן? מדהים. וואו. אני קראתי לזה הספינות חלל, אבל זה לא, זה פשוט, את על עושה פי, מדיטציית צעיפה, והם באים, מופיעים פתאום. כן, אני אפילו לא קוראת לזה C5 יותר, אני עושה פשוט היום, זה דומה אפילו לתפילה, בדיוק כמו שבלדסו אומר, אני פונה שיבואו לעזרה, ושייתנו איזשהו ביטוי, זה יתרחב, תסתכל, מה שאנחנו קוראים powering up, כן? כשהוא מתרחב בגודל, זה סימן
אנחנו מפרשים שהוא נותן לנו סימן אימות, שזה לא, הנה, הנה, הוא מתרחב. גדל, תראה איזה יופי, איך הוא וואו! גדל יפהפה. כן, וואו! כן, זה מרגש, ואז הוא נעלם, נעלם. הוא יוצא מהמימד שלנו, פוף, נעלם. קטן, ו- קטן, קטן, נעלם. לפעמים יש כאלה שפועמים. הסרטון השלישי גם וואו. למטה הוא גם מדהים. ו- כן. עכשיו, מילה אז על הנה, קריס הסרטונים של בלדסו, הקבוצה הסודית. כן, כן, כן. זה ממש אורב וואו. גדול, גדול. תכף אני יואו. אראה ביחס לאנשים, תכף תראה שאני מהר מורידה את המצלמה, שתראו כמה קרוב הוא היה אלינו. הדבר הזה היה קרוב לראש שלנו, כן? עכשיו, היום אני לא קוראת לזה ספינת חלל, אני קוראת לזה ספירה של אור. מה זה הדבר הזה? וואלה, לא יודעת, אבל זה מגיב לבקשות, זה מגיב זה ממש לנוכחות שלנו. נראה כן, תכף פסיכי תראו את לגמרי. הראשים שלנו, תראו את הראשים שלנו רגע. תישאר, הופ, הנה, רואים כמה קרוב ביחס לראש? הייתי צריכה לעצור עוד יותר, כדי שתראו כמה אני שהוא היה שמתי את זה על נמוך. ספיד מהר, רגע. אני חושב שעברת כבר את טוב, בוא נראה. עכשיו רואים שאני מורידה קצת את המצלמה כדי להראות ביחס אלינו. לא, כמה לא זה עברת גדול כבר. פתאום. כן, כן, הוא היה ממש ספירה של אור מדהימה. עכשיו, הנה. הנה, זה שם בהתחלה. עכשיו, התופעה הזאת, ולפעמים יותר מאחת, הנה אתם, הנה, הנה. אתם רואים עכשיו, אנחנו פה, ואתם רואים בהמשך עד כמה שהוא היה נמוך, וואו. מרחף נמוך. כן, הוא היה במרחק קטן. עכשיו, ב-23 לדצמבר 2017, אני ועוד 5 אילתים עברנו חוויה של 4 שעות, ואני אספר את זה בהמשך. זה לא היו אורבס כאלה, הם היו גדולים מאוד, בצבע זהב, באו באינטראקציה איתנו. תראי, אנחנו כבר 2.5 טוב. אז עשינו טעימה לנושא החוצנים, אבל הפודקאסט, דיברנו בעיקר על תרבויות עתיקות. אז אוקיי, דיברנו על זה, הראינו בעצם שלא סביר ולא הגיוני, ולא... די חלש, שחררו אותי כבר מהעבדים בחבלים. בסדר, בוא נתקדם. אפשר להתקדם? בוא נתקדם. מי שבנה את זה הייתה לו טכנולוגיה מטורפת. איך זה קשור לחוצנים לדעתך? או ממה שאת יודעת? אני היום אומרת, אולי בני אדם בנו את זה, אבל הם קיבלו עזרה. הם קיבלו עזרה מעמים שאו היו הרבה יותר מתקדמים מאיתנו, ואנחנו לא יודעים מי הם היו יותר, או הם היו עמים חוצנים. אבל זה אמונה שלי, כן? אני, גם מתוך החוויות שעברתי, שאני מקווה שאני אוכל לספר יותר על זה בהמשך, כי עברתי חוויות של מפגשים עם ישויות בשינה, כן, אמנם, או בהתעוררות ובלפתוח עיניים ולראות את זה בחדר, כאילו, וואו. אבל היום אני מאמינה שהם מעורבים איתנו כי יש לנו משהו מהם. ויכול להיות שסיפור האנונקיס יש בו משהו. מספרים על תורת הגזע, מספרים לנו את ה-out of Africa, שכל המין האנושי היו אפריקאים שיצאו משם ועברו מוטציה, והעיניים הכחולות שלי זה מוטציה כי הלכנו לארצות קרות. בסדר. לא יודעת, היו מלא גזעים אנושיים שנמצאו כבר, יש דניזיאן, יש כל כך הרבה גזעים שלא מובנים, כן? אני היום, אני לא רואה סיבה למה היקום הזה כל כך גדול ועתיק, ושאף אחד לא ביקר אצלנו בכוכב שלנו. היה מספיק זמן לכל מיני, יכול להיות שמאדים היה פעם כוכב פורח וחי, ובאו משם עמים את יותר רוצה מתקדמים. עוד למה לא? עוד סיפור מגניב על... אני חושב שאני, מכל ההתעסקות שלי בזה, של חוצנים ותרבויות עתיקות והקשר ביניהם, עשיתי קישור שאולי הוא לא כזה מבריק, כן? אבל היו 3 וויסלבלואורים של סטיבן גריר, אוקיי? שבאו לסטיבן גריר. אחד מהם, קוראים לו DC לונג. מכירה את הסיפור של DC לונג?
לא. טוב, אז שנייה, אני אמצא את זה. זהו, ובזה אנחנו נסגור את הסיפור. רגע, שנייה. share, screen, אינסטגרם, share. בואי תראי את זה. את רואה? טוב, אז זה הבן אדם, אוקיי? ואפשר למצוא אותו DC לונג באינטרנט, ואני אספר לך בגדול מה קרה לו, ולמה זה קשור לפירמידות, אוקיי? אוקיי. אז הוא היה חייל בצבא ארצות הברית, קרבי, ואבא שלו היה קונטרקטור, אחד שבונה, כן? הוא היה קבלן בנייה. והוא היה עובד בשביל הצבא, הוא ואבא שלו היו עובדים בשביל הצבא, ובונים להם, שהיה צריך לעבודות בנייה, היו קוראים להם ושוכרים אותם לכל מיני עבודות. פעם אחת שכרו אותם לבנות מטווח לאקדחים, מתחת לקרקע באיזה בסיס של חיל האוויר, סודי, תת-קרקעי. הם באו, צריכים לחתום על איזה NDA, אמרו, אנחנו לא יכולים לעזוב אותנו, ונכנסו, ואז באיזשהו קטע פתאום, הם עברו ליד חלל ענק, אוקיי? מתחת לאדמה, והוא אומר שהוא לקח איזו פנייה לא נכונה, לא הבנתי, לא זוכר בדיוק איך הוא הגיע לשם, אבל מה שהוא ראה זה, קודם כל היה שקט מוחלט, והוא הרגיש ויברציה מטורפת בתוך הגוף, כמו בס, אבל הוא לא שמע כלום. ופתאום הוא ראה באולם אבן מקליטית, ענקית, מגרנית, ענקית, אוקיי? מרחפת באוויר. והוא אומר, מה, איך זה יכול להיות? והוא אמר, אני ירדתי להעמיד פנים שאני צריך לקשור את השרוכים, ואני יורד למטה ואני מסתכל ואני רואה שני מדענים עומדים מהצד השני של הדבר הזה, חלוקים לבנים כזה וכל מיני עניינים, ומשחקים עם זה, והדבר הזה זז. באוויר. אוקיי? ואז כאילו שהוא התרומם, המלווה שלהם נכנס ממש ללחץ, והוציאו אותם משם, ואמרו להם כאילו שלא התקרבו, לא יודע, משהו זה, ולמחרת, העסק שלהם נהרס, גנבו להם את כל החומרים, אבא שלו הפסיק לדבר איתו, לא הסכים לדבר איתו יותר בחיים, החיים שלו נהרסו, לגמרי. 30 שנה הוא ישב בזה עד שהוא בא לסטיבן גריר, כוויסלבלואר, כדי לחשוף את הדבר הזה. אוקיי? שסטיבן גריר הוא כמובן קשור לחוצנים, ואתה אומר, מה זה קשור לחוצנים? כי זה טכנולוגיה חוצנית, וזה ויברציות של סאונד יכולות להרים אבן מגליטית, ולממשלת ארצות הברית יש את הטכנולוגיה הזאת לפי DC לונג, אם אתה מאמין לו, ואני מאמין לו, מי שיראה את הסיפור שלו הוא מאוד אמין, בן אדם, אבא שלו הפסיק לדבר איתו, שהוא מדבר עליו והוא בוכה, זה לא נראה, גם הוא לא עשה מזה כסף, הוא לא כתב פודקאסט, הוא לא כתב ספר, הוא פשוט נתן את העדות הזאת, כי הוא אמר, אני לא יכול לשתוק יותר. 30 שנה אני יושב על זה. אז... טוב, ואם אני אספר לך שהיה לי חלום צלול עם ישות שהראתה לי את זה גם כן, באלסקה. נו, תקריא לי. לא, לא עכשיו. בפודקאסט הבא, לא. בפודקאסט הבא. אבל ככה אני חושב שבנו את הפירמידות, ואני חושב שיש לממשלת ארצות הברית את הטכנולוגיה הזאת, עם סאונד, ככה הצליחו להרים אותם, לשים אותם איפה שצריכים לשים אותם, לא צריכים עבדים שיסחבו אותם. מה עבדים? חל, עשו מזה, צו. אף אחד לא הרים אבן של 1,000 טון עם מסילה ועם חבל, אוקיי? לפני 4,500 שנה, זה לא קרה. אני רוצה לתת מילה, לסגור את החלק שלי פה, כי חשוב לי להגיד כזה דבר. אני לא, זה ספקולציות, אני לא יודעת איך בנו. אני רק יודעת שלא בנו בדרך שאומרים שבנו. זה אני יודעת בוודאות. כן. ולגבי חוצנים, אני כן מאמינה שהיו פה גזעים אחרים יותר מתקדמים, שאולי גם לימדו אותנו. אני מאמינה באפלטון, אני לא חושבת שאפלטון המציא סיפור מוסר בלבד, בטח שהוא היה עושה שקרים לבנים והיה כותב כדי לחנך, כן? וכשעשו לו דבנקינג ואמרו, אבל באתונה לא היה כזה דבר כמו שהוא מספר. הוא השתמש באתונה כדי להגיד משהו מוכר לאנשים, אבל הסיפור היה עתיק, הוא קיבל את זה מסולון, ואני מאמינה בו, כי יש עוד סיפורי אטלנטיס בעולם, הוא לא היחידי שמספר, כן? בעוד יבשות יש סיפורים דומים, אבל אני מאמינה שאפלטון נתן המון פרטים על תרבות מתקדמת שהייתה קיימת לפני קטסטרופה גדולה, שאנחנו היום מייחסים ל-Young Dryas, כן? ובגלל זה סיפור המבול העולמי, אלה ה-references שלי, זה הדברים שבתור מישהי שלומדת היסטוריה וארכיאולוגיה, זה נראה לי הגיוני, שהיה פה משהו עולמי, היה משהו מתקדם לפני, אחר כך אני עושה ספקולציות משלי, אולי החבר'ה ממאדים שג'ו מקמונגו ראה
באו לכאן, כי שם הם עשו ספינקס פנים על הקרקע, שם הם עשו פירמידות, אולי גם פה הם עשו. פירמידות אולי יש להם שימוש בליצור מתכות, בליצור כימיה, בלעזור למים, משתמשים במים ואקוויפרים כדי לשחזר את החקלאות כשהקרקע נעשה יבש. אחרי הקטסטרופה הגדולה הלכו המים והכל. יש פה הרבה הקשרים מעניינים, אבל אני אישית ספקולציה. כן, היו עמים מתקדמים שבאו לכאן, עזרו לבני אדם לבנות, ואולי גם אנחנו תערובת של גזעים כל כך שונים יש לנו פה, כל כך הרבה גזעים, היקום כל כך גדול, תגידו לי שזה רחוק, יש לנו מיליוני שנות יקום, שכל סיביליזציה יכלה להתקדם, ולשלב כל כך, מה אנחנו יודעים? אנחנו ראינו תופעות בשמיים של אורבס שמופיעים ונעלמים, בכיס נעלמים. אולי הם נוסעים בין ממדים, ואנחנו עדיין לא מכירים את הטכנולוגיה הזאת, מדהים. כאילו, טוב, לי זה נראה ברור. אנחנו כנראה נקליט עוד פרק בברזיל שאני אבוא לבקר אותך, ובשאיפה נביא אורז ביחד. ולפני זה, כדי לסיים את עניין הפירמידות, אני אשתף דבר אחרון, למי שעוד לו ספקות, אוקיי, מה שאנחנו מדברים אמיתי או לא אמיתי, אז בוא נראה רק את הקטע הקצר של פיליפ, המדען האיטלקי, בונדי? איך קוראים לו? ביונדי. בונדי, ואת הסריקות שהם עשו עכשיו, הוא בכלל איש טלקום, לא קשור בכלל לפירמידות, הם השתמשו בטכנולוגיה לוויינית של רדאר מאוד מאוד מתקדם, שכבר הוכח כמדויק, כדי לראות מה יש בתוך הפירמידה, ואז הם הסתכלו מתחת לפירמידה, והנה מה שהם מצאו, ובזה אנחנו נסיים. זה מתוך ג'ו רוגן, הדבר הזה, הנה, מיקרו ביונדי, or something. הנה. Yes, That's I because- spoke with two independent, let's say, with some independent researchers. זה מה שהם מצאו, ומה שהם אומרים, זה ככה, זה הפירמידות, מתחת לפירמידות, לכל הפירמידות וגם לספינקס, יש עמודים עם קוילס, שיורדים במשך 600 מטר, ויושבים על קוביות של 80 על 80 על 80 מטר. זה מה שקורה מתחת לפירמידות, כל זה. זה מה שמצאו. כמובן, זכי הוואס מכחיש, לא מוכן לתת להם רישיון לחפור, אבל זה... אומרים, כן. זה אומרים שמי שהטכנולוגיה לא שחושב בנויה ככה, לזה. שיקשיב לפודקאסט של ג'ו רוגן, ושיגיד שזה לא אמין. זה מה שיש מתחת לפירמידות. ואם זה לא אומר טכנולוגיה, אני לא יודע מה. אז זהו. סבבה. אני רוצה להגיד שמעבר לכל ההוכחות האלה, מאוד חשוב לי שאנשים יבינו שהתודעה שלנו זה הכלי הכי חשוב לאימות הדברים האלה, ואני חושבת שהיקום הפיזי הוא ביחד עם הלא פיזי, ושיש ישויות בין-ממדיות שיכולות לבקר אותנו במצב של שינה, במצב של OBE, Out of Body Experience, ואנחנו יכולים לקבל הוכחות פיזיות גם על זה. אני קיבלתי המון תופעות פיזיות שאין דרך, ואני לא לבד, יש לי עדים, כן? ושבואו נפתח את התודעה. בואו נעבוד על זה, מה זה אומר? מה זה לפתח תודעה? איך עושים את זה? יש לי המשך יבוא. תורה שלמה שאני פיתחתי לעצמי. הפרק הבא שנעשה ביחד. סטיה תודה מרוקה, רבה. תודה רבה, זה היה מדהים. מעל לכל הציפיות שלי, את פשוט מדהימה, והידע שלך הוא מדהים, והנכונות שלך לתת אותו ולחלוק אותו, היא חשובה ומרגשת, אז המון המון תודה, ואנחנו נתראה תודה בפרק רבה. הבא. תודה, נהניתי מאוד.